פסיכותרפיסטית ולא פסיכולוגית, בבקשה. אני אגיד לא הרבה דברים. לפי פרויד, אני אולי אקדים משהו, זה משפט יותר קלישאי. האב הוא הגבר הראשון בחייה של כל אישה, ולכן יש לו מקום מאוד חשוב. האבות ובנות, כן, אז אם פרויד דיבר על תסביך אדיפוס אצל הבנים, הוא דיבר על תסביך אלקטרה אצל הבנות. והכוונה היא בקווים מאוד כלליים, שהבת רוצה להיות בעצם בת הזוג של אביה. ולוקח הרבה שנים על מנת שהם גם תהנה ממנו, אבל גם תוכל להיפרד ולהיות אישה בזכות עצמה ולבחור לה את בן הזוג שלה. עכשיו יש, אני אולי אמנה כמה דוגמאות מובהקות לאבות ובנות. הזוג הראשון אולי יהיה פרויד והבת שלו אנה פרויד, שלא נישאה, שהייתה נאמנה לו מבחינת תורתו כל השנים, וגם פיתחה אותה. בתקופה האחרונה של פרויד, כשהוא בורח מגרמניה, היא בלונדון, ומהר מאוד, הוא גם לא היה שם הרבה זמן, הוא נפטר. אנה פרויד פיתחה את תורתו על ילדים קטנים, והשאירה לנו כלי מאוד חשוב לאבחון ולטיפול, והיא הצפייה בתינוקות. בזמן הבליץ, שהיו הרבה ילדים או חסרי הורים או במוסדות, זה היה הזמן שהיא יכלה לפתח את התורה הזאת הרבה מאוד. אולי אצלנו בקטן אנחנו רואים את זה אצל לנה קיכלר ומאה ילדים שלי. זה הילדים שהיא הביאה ארצה מפולין, מהשואה. ושם היא עושה משהו קצת דומה לעבודתה של אנה פרויד, בזה שהיא מדברת עם כל ילד, גם צופה בו וגם מאבחנת אותו וגם מתעדת את דבריו. ולמעשה היו פה הרבה מאוד ילדים שלא הייתה להם שום זהות, שהם נפרדו מן ההורים בגיל מאוד מאוד קטן שלא זכרו כלום.